שלום, אם את יונתן? כן, האם את דבי? כן. תשבי. תודה. טוב להיפגש איתך. כן, מאיפה? אני מפתח תקווה, ושם פגשתי את שולי. מאיפה אתה? אני מנתניה. פגשת את שולי בצבא, כן? כן, איזה יחידה היית? הייתי בטנקים. מאוד נהניתי בזמן שהייתי בצבא. הרגשתי שיכולתי לעזור למדינתי. האם יש לך סיפורים מהצבא? כן, היה לנו משימה בלבנון ורימון יד נזרק לתוך הטנק שלנו. ברוך השם, כולנו הצלחנו לצאת לפני שהתפוצץ, אבל היינו צריכים ללכת לבסיס על רגל. היה גדר של טיל דו-קרני ועזרתי לידידים שלי לעבור אותה. וואו, איך עשית את זה? שכבתי על הגדר והם הלכו על הגב שלי. הם הצילו את החיילים שלי כל כך הרבה פעמים, הייתי צריך לעשות אותו דבר בשבילם. כן, הנסיעות הארץ הזאת זה מדהים. באיזה יחידה היית בצבא? רק עשיתי צפרנות ואחר כך עשיתי שיעור לאומי, אבל אחרי זה למדתי באוניברסיטת עברית. איפה לימדת במכללה? הלכתי לטכניון. כן, אח שלי גם הלך לטכניון. האם את מכיר אותו? קוראים לו אילן מזרחי. כן, הוא חבר טוב שלי. לא. כן, האם יש לך אחים אחרים? כן, בעצם יש לי 3 אחות ו4 אחים. אילן הוא הבכור ואני השנייה, והאח הכי קטנה שלי הוא רק 6 שנים. האם יש לך אחים או אחות? לא, אני בן יחיד, אבל יש לי כלב והוא כמעט חלק מהמשפחה שלנו. גם היה לי כלב, אבל הוא מת מזמן. הוא גם היה כמו חלק מהמשפחה שלי, אבל הוא כל הזמן לחלק את הבגדים שלנו, וזה קצת מעצבן אותי. אתה יודע, יונתן? אני מרגישה כאילו הכרתי אותך כל החיים שלי. זה כל כך קל לדבר איתך. אני מרגיש אותו דבר. אני רוצה לראות אותך עוד פעם, אולי מחר. כן, נשמע טוב. איפה אתה רוצה להיפגש? אולי בפארק, אנחנו יכולים לעשות פיקניק. כן, אני כבר מתרגשת. אז תגיד לי עוד על המשפחה שלך. שלום, מה קורה? שלום חנה, אני צריכה לספר לך משהו. הייתה לי פגישה עם בחור מדהים. אני רוצה לשמוע עליו, וגם אני פגשתי מישהו שאני צריכה לספר לך עליו. בסדר, אז הוא ידיד של שולי מהצבא, והיא אמרה לנו שאנו צריכים להיפגש. אז פגשנו הלילה במסעדה איטלקי בשנקן. את מכירה אותה? כן, גם אני פגשתי את בחור שלי שם, מסעדה מפוארת. כן, אז דיברנו ואכלנו, הוא כל כך מעניין. לא הספקנו לדבר כל הלילה. והוא כזה ג'נטלמן שהוא ליווה אותי עד הדלת שלי. הייתה לילה נפלא. גבי, אני מאוד שמחה בשבילך. תודה. יש רק בעיה אחת איתו, אבל אני חושבת שפתרתי אותו כבר. מה הבעיה? הוא לבש ג'ינס וטי-שירט, והיינו במסעדה מפוארת. זה היה קצת מוזר, ואת יודעת איך אני מערכת בגדים יפים, אבל אמרתי לו שזה חשוב לי, ואני חושבת שהוא הבין אותי. זה לא כל כך נורא, וזה קל לתקן. גם הבחור שלי לבש בגדים לא מפוארים. זה לא אכפת לי באמת. הוא מצחיק ומעניין, אבל גם יש לו בעיה קטנה. הוא נשמע נחמד, מה הבעיה? זה המקצוע שלו, הוא מפתח משחקי וידאו. איכסה, אני מבינה למה זה בעיה. רק ילדים אוהבים משחקי וידאו. אבל אולי הוא רק עושה את זה עד שהוא יקבל עבודה יותר חשובה. אני מקווה שאת צודקת. בסדר, מתי אני יכולה לפגוש את הבחור שלך? מחר אנחנו נפגשים בפארק. את רוצה לבוא? בטח, נתראה מחר. ביי! יש לי בעיה. מה הבעיה? זה לא באמת בעיה, אבל פגשתי עם 2 נערות והן מצחיקות ונהדרות, אבל אני צריך לבחור ביניהן, לא? אתה אוהב אותה? כן, אבל... אבל מה?
לפעמים אחד מהם מסתייגת מהעבודה שלי, אבל לא באמת. היא רק לא אהבה לשחק משחקי וידאו. אולי לפעמים היא רוצה שאני לא אשחק. אבל אתה מת על משחקי וידאו. איך אתה יכול לצאת עם מישהי שרוצה שתשתנה? זה רק דבר קטן. השני גם, היא לא אוהבת את הבגדים שלי. היא רוצה לקחת אותי שופינג ולקנות לי בגדים יותר מהודרים. אבל זה לא בעיה גדולה. ואתה שמח להיות עימם? זה לא נשמע מענה בכלל. הם רק דברים קטנים. משחקי וידאו? הם לא חלק קטן בחיים שלך? בבגדים שלך? אין להם בעיה. אתה פנטסטי, והן רוצות לשנות אותך? את עוד לא פגשת אותן. את תביא אותן כשתפגשו. אולי, אבל אני לא חושבת שהן מספיק טוב בשבילך. אתה ראוי למישהי שאוהבת אותך בשבילך. יונתן! שלום גבי, מה נשמע? טוב, תודה, מה שלומך? טוב. אז הזמנתי את החברה שלי לבלות איתנו. זה בסדר איתך, כן? כן, אני רוצה לפגוש את החברות שלך. טוב, הנה היא באה. חנה, בואי! יונתן? הוא הבחור שלך? כן? אני לא מבינה, מה קורה פה? גם אני לא מבינה, הוא הבחור שלי. אולי יונתן יכול להסביר לנו מה קורה? בסדר, פגשתי את שתיכן באותו שבוע ולא ידעתי מה לעשות. אתן שתי נשים כל כך יפות ונהדרות. רק רציתי לבלות איתכן קצת יותר. זה יוצא מדי בשבילי. טוב, אז אני אשאר איתו. לא, זה לא מה שאמרתי. הוא שלי. הוא שלי. הוא שלי. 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 מספיק, יש לי רעיון. מה? אולי הוא יבחור בינינו. טוב. יונתן? יונתן? מה? אני צריך ללכת. יונתן! יונתן! לאן אתה הולך? יונתן, תחזור! תחזור מיד, יונתן! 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 יונתן? מה אתה עושה פה? זה לא משנה. עכשיו אני מבין שאני צריך בחורה שאוהב אותי בשבילי. ועכשיו אני מבין שאת הבחורה בשבילי. אתה לא יודע כמה זמן חיכיתי לרגע הזה. לא מבין איך התאהבתי בך נערה, חצי חד שלך פגע בי במטרה ומיד... אני מקווה שאת צודקת. אני מקווה שאת צודקת. מתי אני יכולה אומייגאד, אני לפגוש? בטח, אומייגאד, האם אתה מייקלסון? Stop! שלום. That was your fault. Stop! Your fault. Eating the pistachio. That was your fault. Wait, יכולתי הייתי בטנקים. Stop! מאוד נהניתי בזמן שהייתי בטנק. מאוד נהניתי. גם Stop laughing already! Stop laughing! It's not funny, I almost died! Sorry guys. Stop praying. לפעמים אני חושבת אין... what's fine? חלק קטן מהחיים. It's okay. אתה ראוי למישהו? מישהי? No! I can't even do it. It's okay. What do guys say when they're playing video games? כן, אז דיברנו כן.
רק רציתי לבלות קצת יותר זמן, even though I skipped the line. אתן שתי נשויים. יונתן? יונתן? הוא שלי! הוא שלי! הוא שלי! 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 יונתן! לאן אתה הולך? מה אתה עושה? יונתן! יש לנו הרבה מה לעשות עכשיו.